No. הפגנה, כל אחד יביא את הכל על השני. אבל כל הקטע שיש כאן מתחלה. אם יש להם סכת, את יודעת מה מוצאים? אם האנשים הוא בשבילהם הוא כבר היה, כל אחד עובר לך את זה. וככה השוטרים מתחילים לעצור. זה לא סופר היה, בשביל כולם זה סופר היה, כל Thank you.